הלאה. 4:24 לסיום הרבע הראשון. לקון לוקח את גואטה לסל, ולקון מציג את שתי הנקודות הראשונות שלו בישראל. לקון כבר עם 4. ארצי, אביבי מבקש, זה הולך לגריפין. גריפין מוותר, חודר, מטביע עם הפאם. בוא נראה את פנדרברג, דיין מחפש את הנקודות הראשונות שלו. מסתובב שם, ויש סחקר עבירה. דרך יפה לעשות שתי נקודות ראשונות בישראל. כבר מסתדרים בהגנה. עכשיו אודום לתוך הסל. הוציא קצת עצבים, ויש פסק זמן של בית הלחמי. אלה הנקודות הללו של אודומס. גורם וסרוס תוקעים שם את האמצע, את הצבע. כדור יוצא לזיס, קלה שלשה אחת. הנה מגיעה עוד אחת. קבל איזה חזרה, ויש לו עכשיו את המומנטום הלומחתי, והנה בראון הריבון התקפה. פעמיים, בפעם השנייה זה נכנס לו. בראון נחשף שם על ידי גריפין. לקורן. הנה פנדרברג מגיע ומטביע. ללקון, פרקינס, פיצלם, בראון! אנחנו עוד נראה כאלה העונה, וזה יפה לעין. לפחות עכשיו הוא אומר אני השם. פאול ראשון שלו רק. מסירה מושלמת. גורם, עובד קשה, וארצי עוצר אותו. ארצי מצוין, פשוט מצוין, נתן אל ארצי, עבודת הגנה נהדרת. כדור טוב עכשיו לגריפין שמטביע. ארצי גם הוסיף את האסיסט הרביעי שלו. זה מן הכלל נתן אל ארצי. פעם ראשונה שאנחנו רואים את הציבות הזה הערב. וויליס עובר על גריפין בלי שום בעיה! וואו, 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 הצלם שלנו שלום. מתיישב בכיסאו. נותן את זה לגריפין, מול גואטה, סוף שעון, גריפין מרים וקולע! הוא מרוצה בדרך להגנה! בסופו של דבר, כמה שגלבוע רצתה וניסתה לחזור. הנה לקון, עובר את וויליס, מעביר איך לא שוחקים על זה, לא קולע, יש ריבאונד התקפה אבל, של פנדרברג. הפועל אילת עם ניצחון שני העונה, משתווה למאזנה של גלבוע גליל, 94-82 לאילת כאן בגנר, במשחק שבו אילת שלטה מתחילתו ועד סופו.